שלום לכולם. הנושא שלנו למעשה הוא שמחה. אני מקשר את זה לפורים מכיוון שאנחנו בחודש אדר. עוד מעט נכנס אדר השני שהוא אדר שבו יחול פורים. ובפורים יש עניין לשמוח. ואני רוצה לדבר על מושג שמחה לא דווקא בהקשר לפורים, אבל דרך פורים להגיע אליו, להסביר את המושג הזה. הבעיה שכנראה לא צריך לפרט, אלא כל אחד כשמסתכל בסביבה הקרובה שלו, יכול לראות דבר מאוד עצוב, שאם אנחנו מסכמים את רגעי השמחה בחיים שלנו, ועורכים אותם למול הרגעים הפחות שמחים, אז מסתבר שהם במיעוט. חוץ מאולי יחידי סגולה שהם זוכים להיות שמחים במצב תמידי. ושמחה זה דבר מאוד נחמד, זה דבר מאוד טוב, זה דבר מאוד בריא. אבל העובדה שהוא נדיר, שעניין השמחה הוא נדיר, אומר דורשני. והוא אומר שצריך אולי להבין טוב יותר, לעומק יותר, מה זה באמת שמחה, מאיפה שמחה מגיעה, ומה ההבדל בין שמחה אמיתית לשמחה מדומה. בין שמחה תמידית יציבה לשמחה רגעית. בעניין הזה יש במחשבת היהדות הרבה מאוד עומק. נראה כמה נספיק לחסות מתוך זה. אבל אני רוצה אתכם מפורים. בפורים יש תיאור במגילת אסתר. קודם כל מוכר, טוב שיש שירים, בעיקר שירי ילדים. משנכנס אדר מרבים בשמחה. נכון, מכירים את המשפט הזה לפחות? אז בואו נראה לכם קודם כל איפה המקור שלו. המקור שלו הוא במקום לא שמח. זה מופיע במשנה, וזה מופיע במשנה שמתארת אירוע מאוד עצוב. והיא שמה זה למול זה את העצב מול השמחה, ולנושא זה העצב. יש לנו בשנה, בלוח השנה העברי, שני חודשים. אחד מאוד שמח ואחד מאוד עצוב. פורים. חל בחודש אדר, וחודש אדר הוא חודש של שמחה. לעומת פורים יש את חודש אב, שהוא חודש של עצב וחודש של חורבן, הוא החודש שבו היו שתי הגלויות, הגלות של בין בית ראשון לבית שני, שהייתה גלות קצובה ל-70 שנה, והחורבן הנורא של הבית השני, שהוביל לגלות הארוכה שבתוכה אנחנו נמצאים עד היום. שני האירועים האלה קרו בתשעה באב, בחודש אב. המשנה מתייחסת אל שני החודשים האלה, והמשנה הזאת היא משנה במסכת תענית, שעוסקת בענייני עינוי, בענייני תענית, בענייני עצומות. לשון המשנה, מי שנכנס אב, ממעטים בשמחה. זה מה שכתוב במשנה, התייחסות לחודש אב כחודש של עצב, שממעטים בשמחה. אומרת הגמרא בהתייחסות לקטע הזה במשנה, אמר רב יהודה ברי דרב שמואל בר שילת, נשמי דרב, כשם שמשנכנס אב ממעטים בשמחה, כך משנכנס אדר מרבים בשמחה. זה המקור של זה. זה המקור של זה. העניין של האופציה, האפשרות להרבות או להמעיט בשמחה, אומר שהנושא הזה הוא בר ציווי. זאת אומרת, אדם יכול להחליט על מינון השמחה. להמעיט בשמחה מראש חודש אב עד תשעה באב, כאשר תשעה באב זה שיא הפחות שמחה, והפוך לגמרי בעניין אדר. מי שנכנס אדר מרבים בשמחה ומרבים עד שמגיעים ליום פורים. אז העניין הזה של האפשרות לנתב ולקבוע את עוצמת השמחה, זה דבר שהוא בשורה גדולה. זאת אומרת, זה תלוי בנו. זאת אומרת שאנחנו יכולים, אם נבין את העיקרון, איך עושים את זה, להחליט שאנחנו נהיה יותר שמחים. או יש מצבים שבהם לא צריך להיות שמח. חלילה, כשקורים דברים לא שמחים, אז לא נכון להיות שמח בזמן עצוב. אבל זה אומר שיש לנו שליטה על העניין. אז בואו ננסה להבין מה זה שמחה, איך שולטים על זה, ונמשיך עם פורים. במגילת אסתר כתוב בסוף התיאור של נס פורים, אחרי שכל מה קרה, מה שקרה, שעם ישראל צריך לדעת, היה במצב של כמעט השמדה, בחותמת האום,
נחתם בטבעת המלך ששולט על כל העולם, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים ביום אחד. והדבר הזה נהפך, זה ונהפוך, ההיפוך הזה. עכשיו שפעם הזכרנו, אני עכשיו לא נותן את ההרצאות הקלאסיות על פורים, אלא מדבר על נושא השמחה, אבל בעבר, מי שהיה פה בשיעורים שניתנו בשנים שעברו, ונהפוך הוא, זאת אומרת שהיה דבר מסוים, והוא נהפך לגמרי. ולכן קוראים לפורים פורים. שהרי במגילת אסתר כתוב שכשהמן ביקש להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, הוא הפיל פור, הוא הגורל, ופור זה בלשון יחיד. פור זה גורל, לשון המגילה. הפיל פור, הוא הגורל. אנחנו קוראים לפורים פורים, מכיוון שבפורים בעצם היו שני גורלות. הגורל שהמן חשב, ומה שקרה בפועל. ואותו גורל עצמו התהפך. זה העניין של פורים. עכשיו, בסיכום המגילה, מה נשאר מן הדבר הזה לדורות? אז זה מה שכתוב שם בסוף המגילה, פרק ט'. ויכתוב מרדכי את הדברים האלה, את כל האירוע של המגילה. וישלח ספרים אל כל היהודים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש, הקרובים והרחוקים. לקיים עליהם להיות עושים את יום 14 לחודש אדר ואת יום 15 בו בכל שנה ושנה. קיימים אשר נחו בהם היהודים מאויביהם. והחודש אשר נהפך להם מיגון לשמחה ומאבל ליום טוב, לעשות אותם ימי משתה ושמחה, ומשלוח מנות איש לרעהו ומתנות לאביונים, וקיבל היהודים את אשר החלו לעשות ואת אשר כתב מרדכי עליהם. החודש אשר נהפך להם, והחודש הזה הוא חודש של שמחה. וזה נהפך ממצב של יגון, שזה שיא העוצמה של האי-שמחה, לשמחה. בפשטות, אנשים חושבים שעניין השמחה הוא פשוט ניצלנו ממוות. לא ברמה האישית, ברמה הלאומית, שזה עוד יותר גדול. אבל צריך להבין למה זה סיבה לשמחה יתרה. מה העניינה של השמחה הזאת? אז כמו שאמרתי, אני רוצה לדון בעניין השמחה, כדבר כאילו בפני עצמו, רק מכיוון שאנחנו בפורים, אז התחלנו דרך פורים, אבל בואו ננסה להבין את מהות השמחה בכלל. צריך להגדיר מהי שמחה. ואנשים לפעמים מערבבים שמחה והוללות כאשר נראה להם שיש זהות בין שני הדברים וזה לא ככה. אז בואו נראה קודם כל כמה וכמה מקורות, אחרי זה נראה את המכנה המשותף ונבין מה מהות השמחה. אנחנו מוצאים בתורה במקומות שונים ציווי על שמחה. ראינו את מגילת אסתר, במגילת אסתר זה בכתובים, יש תורה, נביאים, כתובים, זה ראשי תיבות תנ"ך, נכון? מגילת אסתר נמצאת בכתובים. בתורה עצמה יש מצווה מפורסמת של ושמחת בחגיך. מדובר על שלושת הרגלים, בואו נראה. ספר דברים, לא רק, גם שבועות, גם בשבועות, מוזכר כאן על שבועות ועל סוכות. שבעה שבועות לספור לך, מאחר חרמש בקמת החל לספור שבעה שבועות, ושמחת שבועות להשם אלוקיך משאת מתוודיתך אשר תיתן, כאשר יברכך השם אלוהיך, ושמחת לפני השם אלוהיך. אתה ובנך וביתך ועבדך ועמתך והלוי אשר משעריך והגר והיתום והאלמנה אשר בקרבך במקום אשר יבחר השם לשכן שמו שם. כלומר, העלייה לרגל, שם היה השמחה בירושלים בזמן העלייה לרגל, בחג השבועות. וזכרת כי עבד היית במצרים ושמרת ועשית את החוקים האלה. אחרי העניין של חג השבועות מופיע עניין הסוכות ושם יש שמחה כפולה. חג הסוכות תעשה לך שבעת ימים באוספך מגורנך ומעקביך ושמחת בחגיך, כאן המקור של המושג הזה. אתה ובנך וביתך ועבדך ועבדך שוב והלוי והגר והיתום והאלמנה אשר משעריך שבעת ימים תחוג להשם אלוהיך במקום אשר יבחר השם כי יברכך השם אלוהיך בכל תבואתך ובכל מעשה ידיך והיית אך שמח. אז תזכרו, המשפט הזה ושמחת בחגיך והיית אך שמח זה לא מילים שכתובים בתנ״ך ברצף אלא יש ביניהם כמה מילים באמצע, רק לקחו את ענייני השמחה וריכזו אותם למשפט אחד כדי לעשות מזה שיר שמח. ושמחת בחגיך והיית אך שמח. עכשיו, מוזכר פה דבר הן לגבי חג השבועות והן לגבי חג הסוכות, וזה נכון בהחלט גם לגבי פסח. שלוש רגלים בשנה יש לנו שהם, יש בהם מצוות שמחה. מצוות שמחה. ושוב, מכיוון שהקדוש ברוך הוא אומר לנו בתורה שיש פה ציווי לשמוח, זאת אומרת שכאילו אפשר לתת פקודה למישהו, תשמח. כלומר, זה בשליטתך. השאלה היא איך. איך זה בשליטתי? מה זאת אומרת להיות שמח? מה גורם לי להיות שמח שאם אני ככה מעורר ו
ככה מעודד את הדבר הזה, אז הצורה של זה, הביטוי של זה יהיה שמחה. הרמב״ם בהלכות יום טוב, להלכה בקשר לעניין של שמחה ביום טוב, אומר כך, כשאדם אוכל ושוטה ושמח ברגל, לא יימשך ביין ובשחוק ובקלות ראש, ויאמר שככל שיוסיף בזה ירבה במצווה. שהשכרות והשחוק הרבה וקלות ראש אינה שמחה, אלא הוללות ושכלות. ולא נצטבנו על ההוללות ועל השכלות, אלא על השמחה. וזו ההבחנה הראשונית, שאני רוצה להרחיב עליה את הדיבור בהמשך, כי אתם יודעים מה, בואו כבר נזכיר עכשיו. אם נצא לרחובה של עיר, למעשה לא כל כך לרחובה של עיר, אלא יותר לכל מיני כוחים שנמצאים מתחת לאדמה, כל מיני ברים וכל מיני מקומות כאלה, אנחנו נראה אנשים שמחים, נכון? רוקדים ושמחים ושמחים. השמחה הזאת היא נראית שמחה, אבל בלי, אני לא מדבר מניסיון אישי, ברוך השם. אבל פשוט דיברתי עם הרבה מאוד אנשים. שבכנות אמיתית, באמת, באמת, הם לא שמחים. הם לא שמחים. הם באים כדי לברוח או כדי to have a good time, אבל זה לא ממלא אותם באמת, באמת. אבל זה נראה כאילו שמחה. ואל השמחה הפיקטיבית הזאת, מול השמחה האמיתית, אני רוצה לחמם את הדברים, וזה מה שהרמב"ם בעצם כבר מדגיש כאן. הוא אומר, זה לא עניין של להשתכר ולהשתגע. זה הוללות. שמחה זה דבר הרבה יותר רציני, הרבה יותר עמוק. ושימו לב לביטוי פה, שהרמב"ם מזכיר אותו כאן, ואני רוצה להסביר אותו, כי הוא דבר חשוב בפני עצמו. לא נצטבנו על ההוללות והשכלות, אלא על השמחה, שימו לב, שיש בה עבודת יוצר הכל. שנאמר, תחת אשר לא עבדת את השם אלוהיך בשמחה ובטוב לבב. הלמדת, שהעבודה בשמחה, ואי אפשר לעבוד את השם לא מתוך שחוק ולא מתוך קלות ראש ולא מתוך שכרות, והמושג שצריך פה להבין, שהוא ממש לא מובן או נראה, אנשים מבינים אותו לא נכון, הפוך ממה שהוא באמת, וזה המושג שמופיע הרבה מאוד, מופיע כאן בתורה, אבל נראה עוד מעט הפסוק במקור שלו, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך, יש ביטוי שנקרא עבודת השם. עבודת השם. עכשיו, מה זה עבודת השם? מה זה? קודם כל, זה לא נשמע לנו נורא... We are not too excited להיות, לעבוד מישהו. לא משנה מי זה. בכלל, מה זה עבודה? השורש של המילה עבודה זאת להיות עין בית דלת. שמייצרות מילה. עבד, נכון? מכאן המילה עבודה, גם. בכלל עבודה. בעומק של העניין, עבודה זה התבטלות. זה פירוש הביטוי. עבודה זה התבטלות. כשאדם לוקח אדם אחר, ולכוח הזרוע הופך אותו לעבד, הוא שולל ממנו את חירותו, הוא שולל ממנו את האישיות שלו בעצם. הוא אומר לו, תראה, עד היום אתה החלטת מה אתה עושה בחיים, מהיום אתה לא עושה מה שאתה רוצה, אתה עושה מה שאני רוצה. אתה תעשה, אני אגיד לך מה לעשות, אתה תעשה, את הרווחים אני אקבל, לא אתה. וזה דבר נורא והיום. בעצם שוללים מהאדם את האישיות שלו, והופכים אותו למכשיר. למעשה זה בדיוק מה שקורה כשאנחנו קמים בבוקר והולכים לעבודה. רוב האנשים בעולם, הזכרנו את זה בארצות אחרות, לא אוהבים את העבודה שלהם. רוב האנשים. יש כאלה שכן. זה בעיה נפשית. אנשים לא אוהבים את העבודה. אנשים חייבים ללכת לעבוד. זה כורח. אם היית מציע למישהו, תשמע, את אותו סכום שאתה מקבל עבור העבודה שאתה עובד, אני מכניס לך לבנק בתנאי אחד, שאתה לא הולך לעבודה. כמה אנשים היו מסרבים? כנראה שלא, כי אנשים לא אוהבים לעבוד. עבודה זה כורח. מי שיודע גם במקור, עבודה זה כללה. הכללה הראשונה בעולם, אדם הראשון התקלל בזעת הפך תאכל לחם. בגלל החטא. כלומר, עבודה זה דבר מעצבן ומיותר, אבל אין ברירה. אין ברירה. עבודה זה התבטלות. כי מה שקורה כשאני הולך לעבודה, אני בעצם לוקח את המשאב הכי חזק, הכי גדול והכי חשוב בחיים שלי, שזה החיים עצמם, או הזמן, ואני מבטל אותו, אני מקדיש אותו לדבר שאני הייתי שמח לא לעשות אותו. אבל אין לי ברירה, זה נקרא שאני עבד. עבודה זה התבטלות. עכשיו, יש מצבים שאדם יכול לבחור מרצון להיות עבד. בלי לוותר על החירות שלו. וזה המושג שנקרא עבודת השם. אני רוצה עכשיו להסביר אותו. מה זאת אומרת? כל האנשים בעולם הם עבדים.
צריך לדעת. אין אנשים בני חורין. כולם עבדים. השאלה למה? השאלה למה? אנחנו עבדים למשכנתה, אנחנו עבדים לצורכי הקיום שלנו, אנחנו פשוט חייבים את זה. אנחנו עבדים. אנחנו לא יכולים לעשות מה שאנחנו רוצים. אנחנו חייבים ללכת ולדאוג לפרנסה. יש אבל דבר שאני יכול לבחור לעשות. וזה להתבטל לדבר שאני מרגיש שהוא הדבר הנכון, ולא רק זה, יש לי גם רווח ממנו. והדבר היחיד באמת זה לשאול את שאלת תכלית החיים. בשביל מה אנחנו פה? ואם אנחנו נבין שאנחנו פה, כמו שהתורה מגלה לנו, כדי להיות, ולא כדי להיות באופן זמני. הזכרתי את הדבר הזה שוב בשיעורים אחרים, אבל יש פה הרבה אנשים שלא היו, וגם מי שהיה אפשר לשמוע את זה שוב. כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם הראשון, כשהוא ברא את האדם בעולם, הוא לא ברא אותו על מנת שהוא ימות. הוא ברא אותו על מנת שהוא יחיה לנצח. כשכתוב בתורה, וייצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה ויפח באפיו נשמת חיים, פירושו של דבר, כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם כדי שהוא יחיה לעולם ועד. המוות בא על האדם בגלל האדם. הקדוש ברוך הוא ציווה אותו ציווי אחד ואמר לו, אם תעשה את זה, אל תעשה את זה, אבל אם תעשה את זה, אתה תמות. וזה אומר שאם אדם הראשון לא היה שומע לנחש, והיה שומע לציווי, הוא לא היה מת. בשביל זה האלוקים ברא אותו, כדי שהוא יחיה. הוא הביא על עצמו את מציאות המוות. מציאות המוות, צריך להבין, היא דבר נורא והיום. זה מצב של קיום זמני. אם אתה אומר למישהו, תשמע, בעוד 5 דקות אתה מת. ב5 דקות האלה לא יהיה לו טעם בחיים. אם אתה אומר למישהו, בעוד 10 שנים אתה מת, או בעוד 120 שנה אתה מת, באופן עקרוני, אם הוא היה חושב נכון, לא היה צריך להיות לו טעם בחיים. כי אם בסוף מתים, בשביל מה חיים? בשביל מה? הקיום הזמני הזה הוא לא שווה. הוא לא שווה. כי זה, מישהו נותן לך מתנה ולוקח אותה ממך אחרי 5 דקות. אל תיתן מההתחלה. זה אשליה. ולכן צריך להבין, זה בלתי אפשרי. האדם לא יכול לחיות עם מצב כזה שהוא יודע שהוא הולך למות. לכן מה האדם עושה כדי לשרוד בכל זאת? יש מנגנון הגנה שנקרא הדחקה. וההדחקה עניינה, בוא לא נחשוב על זה. בוא לא נחשוב על זה. שיטת בת היענה. בת היענה רואה את האריה מתקרב, והוא ממש רעב, והוא בהחלט יש לו כוונות לאכול אותה לארוחת צהריים. והיא נורא מפחדת, אבל לא יכולה עכשיו לרוץ, כי הוא יותר מהיר ממנה ויותר חזק ממנה. יש לה פתרון. היא טומנת את הראש באדמה, והיא לא רואה את האריה, וכשהיא לא רואה את האריה, אז אין אריה. זה מה שאנחנו עושים. זה מה שאנחנו עושים. אנשים לא חושבים על העובדה שיום אחד הם ימותו. כי אם הם היו חושבים על זה שיום אחד הם ימותו, לא היה טעם לחיים לפני זה. אז כדי שיהיה לי טעם בחיים, אני פשוט צריך לחשוב שאני לא אמות. האם זה באמת כל כך טרגי? אז התשובה היא לא. כמו שאמרנו, התכלית של בריאת האדם בעולם זה ליצור יצור שיהיה ויתקיים לנצח נצחים. אבל בגלל חטא אדם הראשון יש מוות, אבל המוות זה לא האפשרות היחידה. ביסודות היהדות יש דבר שנקרא תחיית המתים. 13 עיקרי האמונה, העיקר 13 זה תחיית המתים. ותחיית המתים עניינה זה שהמוות זה מצב זמני, זה לא מצב קבוע. למרות שהוא נראה המצב הקבוע. כאילו החיים נראים זמניים והמוות זה המצב הקבוע, זה לא ככה. כי בלונג טרם, אדם פחות מת מאשר חי. במידה ויש לו קיום נצחי. העניין הוא שכדי לזכות לקיום הנצחי, צריך להבין את שורש עניין המוות, שזה חטא אדם הראשון, ואיך אחרי שיש מוות, יש אפשרות לא ברמה המיידית, אבל בלונג טרם, בטווח הגדול יותר, לצאת מזה. זה הסוד שנמצא מאחורי המילים עבודת השם, ועכשיו ננסה טיפה להסביר. מה זה אומר? כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם הראשון, כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, הוא ברא יצור שיש לו כוח ייחודי שנקרא בחירה. בחירה חופשית. הבחירה החופשית היא מתנה לאדם כדי, שימו לב, שהאדם ייצור את עצמו. זאת התכלית של הבחירה.
הקדוש ברוך הוא ברא יצור שיש לו פוטנציאל ליצור את עצמו. איך הדברים יקרו? כלומר, מה זאת אומרת ליצור את עצמו? האדם מורכב משני חלקים. החלק הפיזי, הגוף, והנשמה. כל מהות עניין האדם בעולם זה להבין שיש לו שני חלקים, ולהחליט מי מהם מוביל את מי. האם הגוף מוביל את הנשמה או שהנשמה מובילה את הגוף, ולדברים האלה יש השלכות. עכשיו, זאת בחירה חופשית לגמרי של האדם. כל אדם יש לו גוף ונשמה, לכל אדם יש אפשרות לזהות את עצמו עם הגוף ולמקם את הנשמה כמשרתת של הגוף, או לזהות את עצמו עם הנשמה ולשים את הגוף כמשרת של הנשמה. בטווח המיידי זה נראה הרבה יותר הגיוני שהגוף הוא העיקר והנשמה היא המנוע שמניע את הגוף, אבל הגוף הוא המרכז. זה נראה הדבר הראשוני, וזה הדבר שרוב בני אדם הולכים עליו. תשאל בן אדם, מה התכלית שלך בחיים? מה אתה רוצה לעשות? בשמת החיים. בלי להיות פילוסוף נורא גדול. יש מילה אחת שכל אזרח אמריקאי מכיר אותה. כל ילד אמריקאי מכיר אותה. מה התכלית של החיים? Money. Fun. לא, money. Money זה אפשרות לעשות fun. Money כן, זה חשוב, אבל כדי שיהיה fun. זהו. בזה מתמצאת הפילוסופיה העמוקה ביותר של תרבות המערב. Fun. אתם יודעים איך קורא לזה הנביא? אכול ושתו, כי מחר נמות. וזה עצוב בצורה שלא תתואר. זהו, כך. תהנה לרגע. מחר אתה מת. זה לא משנה אם הרגע הזה הוא רגע, או שהוא 70 שנה. ממש לא משנה ברמה העקרונית. זה ממש לא משנה. בצורה הפנימית יותר, אם אדם מבין שיש לו נשמה, אם אדם יודע שיש לו נשמה, אפשר לברר את זה. שיש נשמה, ושלאדם יש צרכים הרבה יותר גבוהים מאשר הנאות החומר המיידיות. כשאדם מזהה שיש לו נשמה והוא מזהה את עצמו עם הנשמה, הוא יכול לקחת את הגוף ולא להרוס אותו, לא לענות אותו, לא להתעלם ממנו, אלא להשתמש בו נכון כאמצעי לנשמה. זאת אומרת, הגוף והנשמה הם לא אויבים שאחד רוצה במותו של השני. האומנות של החיים זה לזהות שיש פה שני חלקים ולנהל אותם נכון. אבל השאלה הקריטית זה מה מוביל. האם הגוף מוביל והנשמה היא משרתת שלו, או שהנשמה מובילה והגוף הוא המשרת של הנשמה. תכלית הבריאה, או בעצם מה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו בתורה, פירוש המילה תורה, הוראות, זה הוראות איך לסדר נכון את ההרמוניה בין גוף לבין נשמה, כאשר הגוף לא מקופח בשום צורך בסיסי שלו, אלא הוא מקבל כל מה שהוא צריך, אבל בהתאם לתכלית הכוללת, לא של החומר בפני עצמו, אלא של החומר פלוס הרוח, כאשר הרוח אמורה להוביל. זה בעצם כל המושג שנקרא תורה. הדבר הזה נקרא עבודת השם. ושימו לב, מה מבלבל במושג שנקרא עבודת השם? עבודת השם זה לא עבודה למען השם, אלא הסיבה שהקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה, הוא ברא את האדם, זה לצורך האדם, לא לצורך האלוקים. העולם לא נברא לצורך הבורא, הקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה לצורך האדם. זאת אומרת, שהוא נתן לנו את האפשרות לבנות את עצמנו נכון. ולכן כל העבודה שנצטרך להשקיע, וזאת עבודה, זאת עבודה, זה לא פשוט. לקחת את כל הגחמות ואת כל הרצונות של הגוף, ולתת להם גדרים וסייגים, ולעשות אותם בזמנים מסוימים, ובמקומות מסוימים ובתנאים מסוימים, זה עבודה, כי הגוף לא רוצה את כל העול הזה. הוא רוצה לאכול ולשתות, כי מחר הוא ימות. אבל אם האדם אומר, אני לא רוצה למות מחר, אני רוצה לשרוד לנצח נצחים, אז פה זה יחייב אותו לקחת עכשיו ולסדר את אותם מגבלות וסייגים על פי ההנחיות שניתנו לנו על ידי הבורא, וזה הדבר שנקרא עבודת השם. העבודה היא לא בשבילו, הוא לא צריך את העבודה שלנו, אנחנו צריכים את זה. אוקיי. ברגע שאדם מבין את העיקרון הזה, הוא עושה את הדברים לא כעול, אלא בשמחה. אלא בשמחה. מכיוון שאם אתה מבין את המטרה הסופית, הגדולה, אז אתה מבין שהסייגים האלה הם לצורך. הם לא סייגים שהם עול. זוכרים, דיברנו על זה, נדמה לי, בפעם שעברה, נתתי את הדוגמה הזאת. כן, אני חושב שפה, בחדר הזה, לפני חודש בערך.
ישנו פסוק בנביא שאומר כך, לא אותי קראת יעקב, כי יגעת בי ישראל. אם אתה מרגיש שכל מה שהוא עושה, כשהוא עושה מצוות, אז הוא עושה אותם, אבל הוא היה שמח לא לעשות. זאת אומרת, הוא עושה כי הוא עושה. למשל, אדם שומר שבת, נגיד, כן? אם הוא מחכה כבר מ-12 בצהריים, מתי תהיה הבדלה? מתי יוצאת שבת? אני לא מחלל שבת, כן? אבל מתי שתצא כבר שבת שאני אוכל לעשן, שאני אוכל לבדוק, להרים טלפונים, לבדוק את האימיילים? השבת מפריעה לי. אני אוסר, אני שומר, אבל אני רוצה שזה ייגמר. אם אדם מתייגע, כלומר, אם אדם מרגיש איזה עול, כאילו, יש אנשים שאומרים, אתה יודע מה, נכון, יש עולם הזה ועולם הבא, אני רוצה עולם הבא, בשביל זה אני צריך להקריב את העולם הזה. אז הוא עושה כל מה שהוא עושה עם דיכאון. הוא מרגיש שהוא מפסיד. הוא מפסיד פה ומפסיד שם, הוא מקריב. זה לא נכון. לא אותי קראת יעקב כי יגעת בישראל. אם אתה מתייגע, אז אתה לא עושה את הדבר הנכון. ישנו פסוק שהרמב״ם כאן הזכיר אותו. בואו נדלג אליו רגע. תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב. בואו תראו. בספר דברים, בפרשת התוכחה, כתוב בפרק כ"ח כך. והיה אם לא תשמע בקול השם אלוהיך, לשמור לעשות את כל מצוותיו וחוקותיו אשר אנוכי נצווך היום, ובאו עליך כל הקללות האלה וישימוך. עכשיו מביא שם רשימה שלמה של קללות. בפסוק מ"ה כתוב כך. ובאו עליך כל הקללות האלה, רודפוך והשיגוך עד ישמדך, כי לא שמעת בקול השם אלוקיך, לשמור מצוותיו וחוקותיו אשר ציווך, והיו בך לאות ומופת וזרעך עד עולם. הנה הפסוק הבא, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב מרוב כל. זאת אומרת, זאת עבירה בפני עצמה לעשות מצוות ולהרגיש מדופרס בעשייתם. אם אתה לא עושה את המצווה בשמחה, אז יש פה פגם בעשיית הדבר. בפרשת הבאת הביקורים, ולקחת מראשית כל פרי האדמה, נכון? מכירים את העניין הזה, אוהבים את הביקורים, בפרשת כי תבוא, ולקחת מראשית כל פרי האדמה שתביא מארצך, אשר השם אלוהיך נותן לך ושמת בטמא, והלכת אל המקום אשר יבחר השם אלוהיך לשכן שמו שם, ושמחת בכל הטוב אשר נותן לך השם אלוקיך ולביתך, אתה והלוי והגר אשר בקרבך. התורה מצווה אותנו לשמוח, והשמחה היא פונקציה של גישה, של איך אתה רואה את הדברים. אז אני רוצה עכשיו פה לנסות להבין איך באמת אפשר לשמוח ומה המשמעות של שמחה של מצווה. כי יש סוגים שונים של דברים שנחשבים לשמחה והם למעשה לא שמחה. בואו תראו עוד כמה דברים. יש דבר שנקרא שמחת חתן וכלה. יש מצווה. יש כל מיני מצוות בתורה שקשורות לעניין הזה, שמתחברות לעניין השמחה. יש מצווה ללכת לחתונה. אבל לא כמו שרוב האנשים חושבים. זה לא רק to have a good time. לזה שהולך לחתונה. יש מצווה לשמח חתן וכלה. מה צריך לשמח אותם? הם הכי שמחים בעולם, לכאורה. לא מדבר על מישהו שהתחתן מתוך איזה תאונה. מדבר על מישהו זוג שמח. התחתן סוף סוף, מצד. זה היום הכי שמח בחיים של האדם, לכאורה, אמור להיות. אבל יש לנו מצווה לשמח אותם. המושג שנקרא שמחת חתן וכלה הוא מושג מאוד עמוק. בואו רגע נראה פסוקים בנביא, הנביא ירמיהו. שוב, הדברים כתובים במקום מאוד עצוב. מדובר על חורבן הבית, חורבן ירושלים. הנבואות שמנבא הנביא ירמיהו לפני זה, הנבואות שהקדוש ברוך הוא שולח אותו לומר, הבית יהרס, בית המקדש, הארץ תהרס, העם יוצא לגלות, הכל הולך להיות חורבן, ובתוך הדברים האלה הוא משלם פסוקי נחמה. נראה, פרק ל"ג ירמיהו. כל אמר השם, עוד יישמע במקום הזה, המקום הזה זה ירושלים. עוד יישמע במקום הזה אשר אתם אומרים, חרב הוא מעין אדם, הוא מעין בהמה, בערי יהודה ובחוצות ירושלים. הנשמות, כלומר מלשון שממה, מעין אדם ומעין יושב ומעין בהמה. מה יישמע? עוד יישמע, הנה השיר, שוב, עוד יישמע, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כל אומרים הודו את השם צבאות כי טוב, השם לעולם חסדו, מביאים תודה בית השם כי אשיב את שבות הארץ כבראשונה, אמר השם, וכאן הקדוש ברוך הוא מתחייב שבית המקדש ייבנה שוב ויהיה פה בירושלים, יהיה שם בירושלים, כל ששון וכל שמחה. חתן וכלה או יום חתונה של אדם זה יום של שמחה. אז בואו נשים את זה בתוך הרשימה של הדברים שצריך בהם לשמוח. יש עוד מושג שכולכם מכירים, שמחת תורה. נכון? יש כזה חג מוזר מאוד. אתם יודעים למה מוזר? מה זה תורה?
חוקים. תעשו את זה, אל תעשו את זה, אל תעשו את זה. עכשיו בואו ניקח כל עם בעולם ונראה שמה שאנחנו עושים עם התורה שלנו זה דבר נורא משונה. ניקח אזרח אמריקאי, הגון, מרובע, ששומר על החוקים, חוקי התנועה, משלם מס הכנסה, בלי שטיקים, בלי חוכמות, הכל, שומר חוק. למה? כי הוא מעריך שהחוק זה דבר חשוב, לכן ראוי לשמור אותו. עוד לא שמענו, אם שמעתם תדווחו לי, על איזשהו אזרח אמריקאי, שומר חוק, שלקח את ספר החוקים של ארצות הברית, ויצא איתו בריקוד. פשוט חיבק אותו, ורקד איתו, ושמח איתו, ואמר, וואו, איזה יופי של חוקים יש לי פה. גם אלה ששומרים את החוק, לא שמחים עם זה. זאת אומרת, הם עושים, כי זה מה שצריך, אבל שמחה. לנו, בספר התורה, יש חוקים קצת יותר תובעניים מדיני מס הכנסה. יותר. ואנחנו לוקחים את ספר התורה פעם בשנה כשאנחנו מסיימים אותו, וכשאנחנו מסיימים אנחנו מיד מתחילים מחדש ורוקדים איתו ברחובה של עיר. שמחת תורה, יש שמחת תורה. ואגב, מי שראה באמת שמחת תורה, אם פעם אמרו על מי שלא ראה שמחת בית השואבה, לא ראה שמחה מימיו, אז מי שלא ראה שמחת תורה של לומדי תורה, שלוקחים את התורה ברצינות, בשבילם זה לא סתם איזה ספר נחמד, ספר הספרים שנמצא על המדף בספרייה, אלא זה ספר חיים, שאיתו הם חיים. מי שלא ראה את שמחתם בשמחת התורה, לא ראה שמחה מימיו. וזאת שמחה אמיתית. שמחה. ממה נובעת השמחה הזאת? זו שמחה שונה לגמרי משמחה של ריקודים, של שירי פופ ורוק אנד רול בברים. לגמרי שונה. אם ראיתם פעם שמחה אמיתית של שמחת חתן וכלה, של, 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 של אנשים שנמצאים בתוך עולם התורה. זה שמחה אחרת לגמרי. זה ריקודים אחרים לחלוטין. זה שמחה אחרת. ממה היא נובעת? ממה היא נובעת? אז זה דבר נוסף. אני לא אלאה בפסוקים רבים, אבל בואו נראה עוד כמה מקומות מפורסמים בתנ״ך, ספר תהילים, מזמור לתודה, ראו להשם כל הארץ, עמדו את השם בשמחה. הללויה שירו להשם שיר חדש, תהילתו בקרת חסידים, ישמח ישראל בנוסף. כדי להבין את המושג של השמחה, המקום שראוי שם לחקור את הדבר זה ספרו של שלמה המלך, ספר קהלת. ספר קהלת הוא ספר מאוד מרתק, הוא מדבר על הרבה מאוד אספקטים בחיים, והוא מתייחס לא מעט למושג שנקרא שמחה. אלא שהוא אומר דברים והיפוכם בתוך ספר קהלת. בואו נראה, שלמה המלך אומר בפרק ח' בספר קהלת, ושיבחתי אני את השמחה. אשר אין טוב לאדם תחת השמש כי אם לאכול ולשתות ולשמוח והוא ילווינו בעמלו כל ימי חייו אשר נתן לו אלוהים תחת השמש. נו, אז מה נשמע מכאן? שהשמחה זה דבר טוב, ובאמת לכאורה אנחנו יכולים להסכים איתו. שמחה, כמו שאמרנו, זה דבר נדיר, אבל כשהוא קורה אנחנו בהחלט מבינים שהוא דבר טוב. אדם שמח הוא אדם בריא. אדם שיש לו הכל, אבל הוא כל הזמן מדוכא וכל הזמן עצוב, יש לו הרבה כסף, יש לו הרבה מאוד דברים, אז הוא בן אדם נסכם. אבל אדם נסכם. אדם שאין לו הרבה, אבל הוא שמח במה שיש לו. הוא אדם שמח. אז שלמה משבח את השמחה מצד אחד, נכון? אבל באותו ספר, בפרק ב', לשחוק אמרתי מהולל ולשמחה, מה זו עושה? מה אתה שמח? מה אתה שמח? אין שום סיבה לשמוח. אז הגמרא מתייחסת לעניין הזה במסכת שבת. והגמרא אומרת ככה. ושיבחתי אני את השמחה, זו שמחה של מצווה. ולשמחה, מה זו עושה? זו שמחה שאינה של מצווה. ללמדך שאין שכינה שורה לא מתוך עצבות ולא מתוך עצלות ולא מתוך שחוק ולא מתוך גלות ראש ולא מתוך שיחה ולא מתוך דברים בטלים, אלא מתוך דבר שמחה של מצווה. שנאמר, ואתה קחו לי מנגן, והיה כנגן המנגן ותהיה עליו רוח השם. גם הנביאים כשהיו מתנבאים, הם היו צריכים להיכנס למצב של שמחה. סטטוס של שמחה בא באמצעות נגינה. בבית המקדש היה את העניין של הלוויים שרים את שיר המעלות עם כלי נגינה. שמחה. אז עכשיו, הוא עושה פה הבחנה, שלמה המלך, ונראה עוד מעט את עומק העניין, בין שמחה לבין שמחה. שמחה אמיתית שהיא באמת כנה, שהיא היא לא חיצונית, היא מגיעה מבפנים, היא תמיד שמחה של מצווה.
מה זה שמחה של מצווה? אז בקצרה, נושא שראוי להרבה יותר רחבה. פירוש המילה מצווה בעברית. את המילה מצווה אפשר לכתוב בדאבל וו. מם צדיק וו וו היי, נכון? אם ניקח את המילה מצווה, או בלשון רבים מצוות, ונרחיק את המם הראשונה מיתר המילה, מצוות, נקבל את המילה צוות. נכון? צדיק וו וו תו. עניינה של המצווה, וזה עומק העניין, עניינה של המצווה זה חיבור, זה צוותא. המילה מצווה, צוות, קשורה למילה צוותא. והואיל ויש פה דאבל וו, יש פה שני צוותים. הצוות האחד זה הגוף הפיזי והנשמה הרוחנית. זה צוות אחד. הצוות השני זה הקשר שבין המצווה למצווה. בואו רגע נכתוב את זה בצורה הבאה. מצווה, בלי ניקוד, זה נראה כאילו שאני חוזר על אותה מילה שלוש פעמים, אבל הניקוד עושה את ההבדל. מצווה, מצווה ומצווה. כשהמצווה, קודם כל כדי לעשות מצווה, צריך להכיר בקיומו של מצווה. אם אתה לא מכיר בקיומו של מצווה, אתה לא עושה מצווה. אז המצווה מזהה מצווה, ברגע שהוא עושה את רצונו של המצווה, כלומר המצווה זה צורת הביטוי של התחברות של המצווה אל רצונו של המצווה, ואז יש פה שלמות. כמו שנראה עוד מעט, שמחה היא פונקציה של שלמות, תמיד, תמיד. הדבר ההפוך משמח זה עצוב. ועצב תמיד בא במצב של חוסר. תמיד. זאת אומרת, זה הנוסחה פה. הנוסחה פה היא תמיד. ידיעת ההפכים אחת. כשאני יודע דבר והיפוכו, מתוך ההיפוך אני יודע את הדבר. אדם עצב כשחסר לו. חלילה, במקרה מאוד קיצוני, אדם שאיבד אחד מהאנשים הקרובים מאוד אליו. הוא מתאבל על החוסר. הדבר ההפוך מזה, זה השלמה של חוסר. השלמה של חוסר. ולכן, הואיל והאדם הוא יצור מורכב מחומר ומרוח, מגוף ומנשמה, רק המצב שבו הוא משלב את שניהם ביחד, יכול להוביל אותו למצווה, לשמחה. רק. ברגע שהוא לוקח חלק ממערכת שלמה, מתייחס אליה כאילו החלק הוא הכל, זה מצב של חוסר. מצב של חוסר לעולם לא יביא שמחה. הבעיה של חוסר השמחה, זה חוסר ההתייחסות למימד הפחות מוכר של האדם באדם, וזה החלק הרוחני שלו. את החלק הפיזי כולם מכירים. כשאנשים רוצים לשמח את החלק הפיזי במנותק מהחלק הרוחני, אז יהיה פה מקסימום שמחה רגעית, שמהר מאוד תפנה את מקומה להרגשת ריקנות ואיזשהו חיסרון בלתי מובן. לכאורה למה? נהניתי, פיזית. למה ברגע שההנאה חולפת, אתה נשאר עם ריקנות ועם דיכאון ועם הרגשה שמשהו פה, זה לא זה. מה לא זה? מה חסר פה? חסר פה התייחסות לשילוב של החומר והרוח. זה הסוד של העניין. השילוב הזה, הצוות, בין הגוף לבין הנשמה, בין המצווה לבין המצווה. כי עוד דבר אחד. שמחה היא פונקציה של שלמות. הדבר ההפוך משלמות זה חיסרון. שני החלקים שנמצאים באדם, הגוף והנשמה, באחד מהם יש במהות שלמות, כלומר בפוטנציאל שלמות, ובשני יש במהות חיסרון. הגוף במהותו הוא חסר. במהותו, זה מהותו של החומר בכלל וגם הגוף. הגוף במהותו הוא חסר. הוא תמיד זקוק להשלמות. דיברנו על זה פעם, גם כן בשיעור בפני עצמו, על הנושא של גוף ונשמה, חומר ורוח, שהאותיות המרכזיות במילה חומר זה אותיות ח' ו' ור' לפי הסדר הזה. ח' ו' ור' כי זאת הגדרת החומר. החומר במהותו הוא חלל, הוא וקום. דוגמאות פרקטיות, צורכי החומר. הגוף, כדי להתקיים, צריך לאכול. האוכל הוא לא מצב שאתה יכול לפתור אותו פעם אחת וגמר. אתה אוכל פעם אחת, אתה מסודר לכל החיים. זה לא ככה. אתה צריך לאכול, אתה אוכל, אתה משלים את החוסר לזמן קצר, כמה קצר?
יש אנשים שאחרי שהם אוכלים סעודה מאוד טובה, לוקח להם 4 שעות או 5 שעות להיות רעבים שוב. יש כאלה שזה לוקח להם רק כמה דקות. אבל גם המחמירים זה כמה שעות. ושוב, אדם חוזר למצב של חוסר. זה רק דוגמה. זה אוכל, זה שתייה, זה עייפות, זה כל דבר. כלומר, החומר במהותו הוא חסר. הוא חסר במהות שלו. הרוח, ושימו לב ליופי בעניין הזה, למי ששומע את הדברים בפעם הראשונה, הרוח מורכבת מאותם אותיות, רק בסדר הפוך. חור. פשוט בסדר הפוך, אתה מקבל את המילה רוח. וזה אומר שחומר ורוח הם שתי מהויות הפוכות זו מזו, שאם אתה משלב אותם נכון, הן משלימות זו את זו. וברגע שאתה משלב אותם נכון והן משלימות זו את זו, אז אתה נמצא במצב של שלמות, והפונקציה של שלמות זה שמחה. לכן צריך להבין שמי שמחפש את השמחה במקום שבו יש ניתוק בין החומר לבין הרוח, או התייחסות לחומר והתעלמות מן הרוח, לעולם לא ימצא שמחה אמיתית שמה. הוא ימצא שמחה רגעית, שהיא לא שמחה בעצם, היא השלמה זמנית של סיפוק טכני זמני של החומר, ובתום העניין יחזור הריק. יחזור האין. בהתייחסות לדברים של שלמה, כי שוב, שלמה המלך החכם מכל אדם, והוא היה חכם. הוא לא רק היה חכם. כששלמה המלך אומר בספר קהלת, אומר המדרש, כששלמה המלך בספר קהלת אומר, הבל הבלים אמר קהלת, הבל הבלים הכל הבל. הרי המשפט שלפני זה אני קהלת, הייתי מלך על ישראל בירושלים. אומר המדרש, אם אדם מסכן, קשה יום, חסר מזל, היה בא ומצהיר הצהרה, כותב ככה באותיות גדולות, הבל הבלים הכל הבל. אנשים יכולים להגיד לו, תשמע, דבר בשם עצמך. אתה מסכן, קשה יום, אז אל תקבע את זה במסמרות שהכל הבל. הכל הבל בשבילך. מסכן, אתה לא בר מזל, בגלגול הבא אולי יצא לך יותר טוב, ואז אולי תסתכל אחרת על החיים. מי אומר את המשפט הזה? שלמה המלך. כל מה שכולנו, כל האנושות, פעם תשאף שיהיה לה, היה לו. היה לו. הוא היה מלך על ישראל, לא סתם מלך, על ישראל, בירושלים, עם בית מקדש, הוא בנה את בית המקדש. הוא היה החכם מכל אדם. תמיד יהיה מישהו בקהל שיגיד גם את זה. היה לו הכל. כתוב שהיה לו הרבה כסף. בספר מלכים כתוב, אין כסף נחשב במאומה, בימי שלמה. שלמה שם את הכסף בירושלים כאבנים. והוא אומר, אני, כל מה שרציתי היה לי, וחיפשתי, מה התכלית? וניסיתי את זה, ואת זה, ואת זה, ואת זה, ואת זה, וכל פעם אומר, ניסיתי את זה, וגם חוכמתי עמדה לי, והיה לי את כל המשאבים, ועשיתי הכל, ותמיד הרגשתי שזה לא זה, שזה הבל, שזה לא דבר אמיתי. עכשיו, כמובן שהפונקציה של עשיית הדבר האמיתי זה שמחה, ושלמה מתייחס לעניין השמחה פעמיים. בתחילת ספר קהלת בפרק ב' ראינו, הוא שואל לשמחה מה זו עושה. ובסדר, הוללות זה הוללות, אבל זה לא שמחה. מצד שני הוא אומר, ושיבחתי אני את השמחה, כי אין דבר יותר חשוב מהשמחה. שמחה בעצם זה האישור שאתה חי נכון, שאתה עושה את הדברים הנכונים. אז מה פשר הדבר? אז באה הגמרא ואומרת שאין סתירה בדברים. יש שני סוגים של שמחה. יש שמחה שהיא ביטוי של שלמות, ויש שמחה שהיא כאילו סיפוק רגעי של צורך מסוים של החומר, שלרגע אחד השלים את עצמו. ההמשך של הדברים, רבנו בחיי מתייחס לעניין השמחה בפרשת נשוא. הוא אומר ככה, והנה שלמה עליו השלום כיוון בזה, להודיענו, שיתחייב האדם להיותו שמח, האדם מחויב להיות שמח במצוות כשיעשה אותן או כשיראה אחרים עושים. וזהו שאמר עשות משפט, ולא אמר עשותו משפט שהוא בעצמו עושה, אלא אם נעשה משפט, כלומר דברים נעשים נכון בעולם. וידוע כי השמחה במעשה המצוות מצווה בפני עצמה. וכשם שהמצווה עבודה על השם יתברך, המצווה עצמה, כל מצווה שתהיה,
ככה שמחה על המצווה. כלומר, השמחה בעשיית המצווה נקראת עבודה. וכן כתיב, שוב, אותו פסוק בספר דברים, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה. והוא שכתוב, עבדו את השם בשמחה. באר, כי השמחה שלמות העבודה. כלומר, כשאתה עושה את הדבר הנכון בצורה השלמה שלו, התוצאה של זה תהיה שמחה. שמחה באמת, שמחה אמיתית. ועל כן, היה עניין השיר במקדש ובמשכן, בשיר הפה, כלומר, הלווים היו שרים, והכלי, שהוא מביא נפש האדם לדרך השמחה. ומכאן אמר הכתוב בלווים לעבוד עבודה, ודרשו רבותינו זיכרונם לברכה, למה כתוב פעמיים עבודה, לעבוד עבודה? איזו היא עבודה לעבודה? הווה אומר, זה השיר. כי היו הלווים מוזהרים ומצווים לשורר ולעורר השמחה למצוות הקורבן כדי להיות מעשה המצווה בשמחה. בספר העיקרים, הדבר הנותן שלמות אל המצווה, כדי שיושג על עצמה התכלית המכוון בה היא השמחה, כי השמחה נותנת גמר ושלמות אל הדבר הנפעל. עד שהפועל האחד בעצמו, בשמחה ובטוב לבב, ייקרא מעלה. וכאשר יעשה את אותה פעולה, אבל בעיצבון ייקרא פחיתות. עכשיו הוא מצטט פה בצורה מאוד מעניינת את אריסטו. ספר העיקרים, רבי יוסף אלבו, מצטט את אריסטו. וזה הדבר מתבהר במאמר השני מספר עמידות לאריסטו, כי הנדיב, כשיעשה פעולת הנדיבות והוא שמח בפעולה היא יקרה מעלה, ואם יפעלהו בעיצבון יקרה פחיתות. וכן נמצא הכתוב מייעד הגמול על עשיית הצדקה בשמחה, אמר אדם שיש לו עבד והוא משחרר אותו אחרי 6 שנים, נתון תיתן לו. צריך לתת לו מתנה לעבד בסיום התקופה שהוא היה אצלו, ולא ירע לבבך בתיתך לו, שלא ירע לבבך, כי בגלל הדבר הזה יברכך השם אלוקיך. תלה הברכה, למה השם יברך אותך? בבלא ירע לבבך, ולא בנתון תיתן לו. כלומר, זה נכון שהוא כשאתה נותן לו, הוא שמח, אבל הברכה היא לך כשאתה נותן לו את זה בעין טובה. כלומר, אנחנו יכולים לעשות המון דברים, אבל אם אנחנו יוצאים, עושים אותם כמי שכפאו שד. עושים דברים נכונים, דברים חיוביים. עוזרים אחד לשני, עושים צדקה, עושים... יוצאים מגדרנו כדי לעשות דבר. אבל אם אנחנו עושים את זה כי... ככה צריך לעשות. ואתה לא שמח בעשיית הדבר, כי צריך... למה צריך להיות שמח? כי אתה בעצם מבטא בצורה נכונה את תכלית האדם. כל דבר, כשהוא עושה את התכלית שלו בצורה הנכונה, הפונקציה שלו זה שמחה. הפונקציה של דבר כזה זה שמחה. ולכן אם אתה כבר עושה דברים נכונים, דברים חיובים, תעשה אותם בשמחה. מה יעורר את האדם לעשות, להיות בשמחה? הידיעה, העמקת הידיעה שזה הדבר הנכון לעשות, זה מה שנותן את התוצאה שנקראת שמחה. יש פה כמה וכמה מובאות נוספות. אני רוצה להתייחס את דבריו של המהר"ל מפראג. המהר"ל היה מאוד עמוק, והוא הסביר את הדברים בצורה הבאה. כי כל שמחה, כאשר הוא שלם ואין לו חיסרון, ומפני השלמות נמצא השמחה. זה הנוסחה פה, ומפני השלמות נמצא השמחה. והפך זה ההפסד. כלומר, כשאדם חסר, מפסיד, או יש לו דבר שנגרע ממנו, גורם אבל ותוגה. שהרי יש אבל על מת שהוא הפסד. אז זה בעצם, כמו שאמרנו, ידיעת הדברים, ידיעת ההפכים אחת. ומפני כי המצווה, עכשיו הוא מסביר פה את עומק העניין של המצווה. המצווה שהיא עבודת השם יתברך, דיברנו על זה קצת קודם לכן, ראוי שתהיה בשמחה. כי מעשה המצווה הוא להשלים את האדם, כמו שהתבאר לך לפני זה. כי לכך הם רמח מצוות עשה, להשלים את האדם בכל איבריו, כי לאדם יש רמח מצוות, רמח איברים ושסה גידים. ומאחר כי המצווה היא השלמת האדם, לכך ראוי שתהיה המצווה בשמחה. כי השמחה היא מצד השלמות, ואשר יש לו השלמות הוא שמח. והפך זה חלילה, כאשר מת לו אחד מן הקרובים אשר שייכים אליו, בזה מגיע היעדר וחיסרון, אז הוא באבלות. ומפני כי המצווה הוא שלמות גמור לאדם, לכך ראוי שיעשה המצווה בשמחה, ואז ראוי שתשרה השכינה עליו לגמרי. אבל כאשר יש לו שמחה בשביל עושרו, שימו לב למשל, לשמחות הכאילו שמחות. אדם שמח כי הוא הרוויח הרבה כסף. הוא שמח? כן. קבלו עכשיו ידיעה שהרווחתם הרבה כסף בלוטו. יופי, אפשר להחזיר את כל החובות, להגשים הרבה חלומות, נכון? מה ההבדל בין שמחה כזאת לשמחה של מצווה? שמחה של כשאתה מרוויח כסף. אנשים שמחים כשהם מרוויחים כסף. מה הבעיה? הבעיה היא שכשאתה מרוויח כסף, הכסף הוא לא חלק ממך. הכסף נמצא אצלך באופן מקרי, שהרי הוא גם לא היה אצלך קודם לכן. והוא עכשיו אצלך, אבל הוא גם מחר יכול לא להיות אצלך. זאת אומרת, זה לא נכס אמיתי שלך. זה נכס שנלווה אליך. לכן, יש שמחה, אבל השמחה הזאת היא לאין ארוך, הרבה יותר נמוכה, ממצב שאתה רוכש נכס
שהופך להיות חלק מהמהות שלך. וזה ההבדל בעצם, כשאתה נמצא במצב שבו אתה יוצא מגדרך לעשות דבר למשל, מקריב קורבן, קורבן אני מתכוון, דבר חשוב לך. נתתי פעם את הדוגמה הזאת, אני אחזור עליה שוב. תארו לעצמכם אדם שאסף כסף כדי לקנות מכונית. אסף כסף, אמר על הכסף הזה בהם, היה, אוקיי, החלום הולך להתגשם. המכונית בדרך, הוא הולך לקנות אותה. הוא מקבל טלפון, תשמע, צריכים, אוספים פה כסף לחבר טוב שלנו, שמסתבר שיש לו עכשיו איזה בעיה בשתי הכליות שלו, וצריך להשתיל לו כליה. ואספנו כסף כבר מכל החברים, חסר לנו סכום מסוים, וצריך לקבל החלטה תוך 10 דקות, ופנינו אליך, אתה אדם האחרון, פנינו כבר לכולם. כמה צריכים? $10,000, זה בדיוק הכסף שיש לו כדי להחליף לדגם הבא של המכונית. עכשיו, זה בעיה. אם היה לו $20,000, הוא היה לגמרי בסדר. $10,000 היה נותן להצלת חיי החבר, ו$10,000 כדי להגשים את החלום שבגלל לא אסף את הכסף, יש לו רק 10,000. אז הוא התלבט 10 דקות, יהיו כל מיני אנשים שהתלבטו ויגיעו למסקנות הפוכות, אחרות. נניח שהוא התלבט, התלבט והיה לו מאוד קשה, אבל בסוף הוא החליט, תשמע, אני לא יכול לקנות מכונית חדשה, ו... בגללי לא יהיה הניתוח. אז הוא החליט לוותר על המכונית החדשה ולתת את הכסף להצלת חיי החבר. הוא עשה פה דבר גדול, אין ספק. אין שום ספק, מותר לו לחזור הביתה, לעמוד מול המראה, לטפוח לעצמו על השכם ולומר, תשמע, אני ממש גאה בך. וככל שהקורבן היה גדול יותר, והוא הקריב אותו כי זה היה חשוב לו, הוא עשה דבר גדול. והוא בהחלט יכול להיות שמח עם זה. מה ההבדל? עכשיו, אם הוא היה קונה את המכונית, אתם יודעים מה? אם הוא היה לא מוותר על המכונית, ולוקח הלוואה שהוא לא יודע מאיפה להחזיר אותה, כדי להציל את חיי החבר. כלומר, הוא לא ויתר על המכונית. בסדר? עכשיו, לכאורה הוא שמח כפעמיים. הוא גם הציל את חיי החבר, וגם הוא שמח עם המכונית שהוא קנה, נכון? אבל שימו לב להבדל. מה ההבדל בין שתי הסמכות האלה? נניח עוד פעם, הוא לקח הלוואה, הוא יעבוד קשה כדי להשיג את הלוואה, הוא יחזיר את הכסף. למה אבל הוא לא ויתר על המכונית? כי היה חשוב לו, המכונית. הוא קנה את המכונית החדשה, הוא יהיה שמח? כן. כמה זמן? שנה. בעוד שנה זאת תהיה עוד מכונית משומשת. אבל השמחה שיש לו בזה שהוא הציל את חיי החבר, תישאר איתו הרבה מעבר לשנה. יותר נכון, זה לא רק מה אנשים יגידו עליו, כל הכבוד לך, אלא זה יש פה אישור פנימי בתוכו. הוא נהיה אדם אחר. תבינו, אדם שעמד באתגר כזה, והתלבט והתלבט ובסוף החליט לעשות את המעשה הנכון שדורש הקרבה, הוא לא אותו אדם. הוא אדם אחר, הוא אדם גדול יותר, הוא אדם הגבוה יותר. הוא אדם שקנה נכס אמיתי. הוא בנה פה בעצמו קומה אמיתית. כי מכונית אם הוא קנה מחר, המכונית יכולה לעלות באש, ואין ביטוח. אבל פה שום כוח בעולם לא יכול לקחת ממנו את המדרגה האנושית שהוא זכה לה. לכן יש פה הבדל עצום באפקט של השמחה. השמחה הזאת היא שמחה של ליקוק גלידה. ליקוק גלידה, אתה שמח, כל עוד יש גלידה וחם. נגמרה הגלידה, זה כבר לא מעניין. אבל ברגע שאתה מתקדם מבחינה רוחנית ומממש פוטנציאל שהיה ברמת פוטנציאל אצלך ועמלת כדי לממש אותו, רכשת פה נכס ששום כוח בעולם לא ייקח אותו ממך לעולם, ולפי זה האפקט של השמחה. האפקט של השמחה הוא כזה. זאת שמחה אמיתית, על זה מדברים. כי כשקוראים את הדברים האלה ומדברים על שמחה של מצווה, זה נשמע יותר מדי דתי בשבילנו. אבל אני מנסה להסביר את זה ברמה שכל אחד יוכל להבין את זה. זה שינוי במהות של מימוש האנושיות שלנו. וזה המשמעות של זה. זאת הסיבה אגב שכמו שפתחתי ואמרתי, הנכס הזה או המוצר הזה שנקרא שמחה הוא כל כך נדיר, unfortunately. למה? כי אנשים מחפשים אותו במקום הלא נכון. אנשים מחפשים אותו בחומר ובחומר הם לעולם לא יקבלו אותו כשהחומר מנותק מן הרוח. אם החומר משולב, אם אתה עושה דברים חומריים, אבל נותן להם תכנים רוחניים, דברים חומריים, אתה נותן לו את התוכן הרוחני, אתה נותן לו שילוב ששם אותו במדרגה של אמיתיות. וממילא, השמחה באה לידי ביטוי בצורה הזאת. יש משנה מפורסמת. מכירים את המשנה הזאת במסכת אבות?
איזה הוא חכם? הלומד מכל אדם. איזה הוא גיבור? הכובש את יצרו. איזה הוא עשיר? השמח בחלקו. עשיר זה לא אדם שיש לו הרבה כסף בבנק. יש הרבה כאלה שממש עצובים כל הזמן. הרבה נכסים, הרבה דאגה. יש לו כסף, אבל הוא לא שמח. יש אדם שאין לו המון כסף, אבל מה שיש לו מספיק לו. לא חסר לו. זאת הגדרת השמחה. שמחה זה השמח בחלקו, ואז הוא עשיר. אז הוא עשיר. פעם שמעתי איזה הגדרה שמחדדת את זה יותר. יש כלל. דובר לפני זה על כסף. כסף זה מה שמריץ הרבה אנשים. אנשים חושבים שכסף מביא אושר. הוא יכול, אבל לפעמים, שלמה המלך בספר קהלת מדבר על זה. הוא אומר, יש רעה חולה תחת השמש. כסף שמור לבעליו לרעתו. למה הוא מתכוון? תקראו את העיתונים. יש אנשים שאתה פתאום קומע, הם שומע, מישהו זכה בלוטו, בהמון כסף, לא יודע כמה. כמה מיליונים, כן? בן אדם. שם דולר, קנה לוטו, קיבל עכשיו לא יודע כמה, 300 מיליון דולר. אז הרבה פעמים כשאתה קורא את הכתבות האלה בעיתון, אפשר אחרי זה להוסיף, או תוך שבוע, שבועיים אחר כך, עד שהאדם הזה הרוויח בלוטו, החיים שלו היו ממש ממש על הפנים. מאז שהוא הרוויח בלוטו, החיים שלו נהרסו כליל. כסף יכול לגרום לקנאה ולשנאה ולשטויות שלא יתוארו. וזה, אז זה שלמה המלך אומר, כסף הוא לא תמיד טוב. יש כסף שמור לבעליו לרעתו. יש כלל לגבי כסף. הכלל הוא שיש לו מנה רוצה מתי. ומי שמבין את הכלל הזה, זה כלל מאוד מאוד עצום. אדם חושב שכשיהיה לו כסף, הוא יהיה שמח. מה הוא לא מבין? זה שכשיהיה לו 100, הכלל הוא, מנה זה 100, כשיש לו 100 הוא ירצה 200. תמיד הוא ירצה שיהיה לו כפול. אם כשיש לו 100 הוא רוצה שיהיה לו 200, אז כשיהיה לו 200 כמה הוא ירצה? 400. תבינו, כשאדם אין לו כלום, הוא אומר, הלוואי שיהיה לי קצת. כשיש לו כבר קצת, הוא אומר, או, now you're talking, עכשיו אפשר, אז מה עכשיו הלאה? להכפיל את זה. ומה הלאה? להכפיל את זה. אז אתה אף פעם לא תהיה שמח. כי אתה תמיד נמצא במצב של... לא רק שאתה לא תהיה שמח אף פעם, אם זה המטרה במנותק מכל דבר אחר, אלא מה שקורה פה זה שאדם כאילו נמצא בים, על ספינה, סירה, ניצול מספינה טובעת, נגמרו לו המים, הוא חייב לשתות. הוא מאוד צמא. יש המון מים מסביבו, אבל הם מלוכים. הוא בים. עכשיו, הפיתוי הנורא הוא לשתות את המים, נכון? אם הוא ישתה את המים, הוא ירווה את הצמאון שלו. אבל כשהוא יגמור לשתות את זה, הוא יהיה צמא שבעתיים, כי זה מלוח. מי יותר עשיר, לפי הכלל הזה? אדם שיש לו 100 או אדם שיש לו מיליון? אדם שיש לו 100, למה? לפי הכלל, אדם שיש לו 100, כמה יעשה אותו מאושר? עוד 100. אז מה חסר? לו 100. אדם שיש לו מיליון, צריך עוד מיליון. חסר לו מיליון כדי להיות שמח. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שכשאתה מסתכל על הדבר החומרי במנותק, אתה תמיד תהיה חסר. זה בדיוק הדבר ההפוך מאיזו עשיר השמח בחלקו. השמח בחלקו זה לא חסר לי. לא חסר לי. מה שיש לי, נכון, יכול להיות יותר טוב. אבל מספיק לי, אני שמח, אני עשיר. עשיר, אני, זה אדם שלא מספיק לו. אדם שלא מספיק לו בהגדרה הוא אני. ולכן ככל שאתה יותר עשיר, אתה יותר עני. ככל שאתה פחות עשיר, אתה יותר עשיר. אם אתה מסתפק במועד. זאת הגדרת השמחה. שמחה זה חוזר עוד פעם לאותו מקום, שזה שלמות ויש לי את מה שאני צריך. זה נקרא שמחה. שמחת בית השואבה, הזכרנו את הביטוי הזה. על זה כתוב במשנה, מי שלא ראה שמחת בית השואבה, לא ראה שמחה מימיו. למה נקראת שמחת בית השואבה, שמחת בית השואבה, ומה היה בשמחת בית השואבה? זוכרים שבסוכות ראינו קודם לכן, כתוב שצריך להיות שמח בכל שלושת הרגלים, אבל בסוכות כתוב והיית אך שמח. יש שמחה יתרה בסוכות. מה השמחה יתרה בסוכות? חוץ מזה שזה רגל כמו שלושת הרגלים,
חוץ מאשר העלייה לרגל בחג הסוכות היה דבר גדול גדול שנקרא שמחת בית השואבה. מה זה שמחת בית השואבה? היו יורדים לנקבת השילוח ושואבים מים ומנסחים מים על גבי המזבח. כאשר זה היה חריג, רק בחג הסוכות כל השנה מנסחים מים, יין עם הקורבנות, בחג הסוכות גם מים. הסיפור שלנו הוא סיפור גדול. בכל מקרה, האופן שבו הייתה נעשית שמחת בית השואבה, כתוב פה ככה במשנה במסכת סוכה, כל מי שלא ראה שמחת בית השואבה, לא ראה שמחה מימיו. זאת אומרת, זאת הייתה השמחה האולטימטיבית. וזה לא רק סתם תיאור לתפארת המליצה. מה היה שם? איך היו שמחים שם? היו שואבים את המים, אבל לפני שהם שואבים את המים, היו עושים כל הלילה חגיגות בבית המקדש עצמו. ומי שהיה שם עושה את הפרפורמנס, זה לא אומנים. אלא גדולי ישראל, חסידים ואנשי מעשה מרקדים לפניהם בארוכות של אור שבידיהם ועוברים לפניהם דברי שירות ותשבחות בשמחת בית השואבה, זאת הייתה השמחה המדוברת. תנו רבנן, יש מהם אומרים, מי היו אלה שהיו עושים את השמחה? יש מהם אומרים, אשרי ילדותנו שלא באישה את זקנותנו. אתם יודעים, לפעמים אנשים מגיעים למדרגה, יכולים לראות, היום בימינו רואים את זה, כל מיני פוליטיקאים למיניהם שפתאום הגיעו לגדולה. אנשים שלא היו ידועים בכלל, פתאום קיבלו מנדטים ונהיו שרים. פתאום נחשף שכשהם היו צעירים, הם ישנו סמים, יש את זה על קונגרסמנס ועל חברי כנסת ועל כל מיני. אז להבדיל, כתוב כאן שיש פה שני סוגים של גדולים, גדולי ישראל שהיו רוקדים בשמחת בית השואבה. ראשי הסנהדרין ובעלי תשובה. שניהם. אבל הם היו שרים שני שירים שונים. יש מהם אומרים, אשרי ילדותנו שלא ביישה את זקנותנו. הם היו תמיד מיושרים, הם תמיד היו בסדר. והם אומרים, אנחנו עכשיו שהגענו למדרגה שהגענו, כשאנחנו מסתכלים אחורה, אין לנו במה להתבייש. ויש מהם אומרים, אשרי זקנותנו שכיפרה את ילדותנו. אלו בעלי תשובה. אלו ואלו אומרים, אשרי מי שלא חטא ומי שחטא ישוב וימחלו. מי שיודע, סוכות יוצא לפני, היום האחרון של סוכות זה יום הושענא רבה. שהוא היום של חתימת הדין. כלומר, חודש אלול שקדם לפני זה, ראש השנה, עשרת ימי התשובה, יום הכיפורים, והסוכות ושמחת בית השואבה. מה השמחה היתרה בחג הסוכות? בכל שלושת הרגלים צריך לשמוח, ושמחת בחגך. מה השמחה היתרה בשמחת בית השואבה, בחג הסוכות? שמחת בית השואבה. למה? כי היא נמצאת בסיום של שלושת הרגלים. אם תסתכלו על לוח השנה העברי, שמתחיל מחודש ניסן, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון לכם לחודשי השנה, אז הרגל הראשון זה פסח, אחריו זה שבועות, והרגל השלישי זה סוכות. חג הסוכות חותם שני מעגלים. את מעגל החגים, פסח, שבועות, סוכות, ואת מעגל הימים הנוראים. הימים הנוראים זה אלול, ראש השנה, יום הכיפורים, עשרת ימי תשובה, יום הכיפורים, והושענא רבה. והם שניהם נגמרים בחג הסוכות. ולכן בצומת הזאת, שיש לך את החיבור של...